שלום, כאן חנוך מאסור, לימודי צורף גרפי אונליין, לימודים אחד על אחד, בהדרכה אישית ופרטית. הימורים שמתחברים למחשב שלכם ועובדים על המחשב שלכם, והכל בצורה אחד על אחד מהבית, בלי לצאת בכלל מהכיסא. יש לנו מספר מסלולים, לימודי צורף גרפי, לימודי תעודה, לימודי תקשורת חזותית, קורסי בניית אתרים, והכי חשוב, לעצב באהבה. אז מה שאני בעצם רוצה לעשות, אני הולך להכין כאן עוד תלת מימדית עם תמונות שמתלבשות לכם על הטקסט, דברים ממש מגניבים, שווה מאוד להסתכל. הקורס, השיעור הזה לדוגמה, הוא מתאים יותר לאנשים שקצת מבינים באילוסטרטור, אלה שלא מבינים מוזמנים להסתכל ולראות בעצם על יכולות התוכנה. התוכנה ממש מדהימה שאני אישית מאוד אוהב. אז בואו נתחיל לעשות משהו. אני בא לפה ומקליק את סתם איזשהו תאות A, מה שעשיתי קודם, יצא לי שין, בוא נעשינו כאן A, ואני אגדיל אותה עם החץ השחור, לאחר מכן מומלץ להגדיל עם שיפט. יש פה כל מיני טריקים וטיקים כאלה קטנים, שאם אתם לא תעשו ממש בדיוק לפי המתכון שאני מספר, אתם לא תוכלו להגיע בדיוק לתוצאה שהראיתי לכם בהתחלת הסרטון. אז מה אני בעצם רוצה לעשות? יש לי פה פיל וסטרוק שחור לבן נתתי לו, ואני אלך כאן לאפקט 3D שלי, ואני אגיד לו כאן אקסטרוד ובבל. פה נכנס לבפנים, נגיד לו כאן פריוויו כדי לראות בעצם מה האילוסטרטור נותנת לנו. לאחר מכן אני אבוא פה לאקסטרוד דפט, שזה בעצם קובע לי כאן את העומק של האות. לא צריכים להגזים, אפשר לתת לו זה 400, אפשר גם משהו טיפה יותר נמוך, בואו נגיד 348, סבבה. ואני מאשר אותו עם אוקיי. עכשיו, כל הנושא של העריכה של הטקסט תלת ממדי באילוסטרטור מתבצע אך ורק דרך appearance, כלומר את האפקט אנחנו עושים מהאפקט 3D ואקסטרוד ובבל, אבל את העריכה עצמה של האפקט אני לא תעשו אותו עוד פעם פה, אלא אך ורק דרך חלון appearance, שאותו הבאתי גם כן מווינדוס, ויש לכם פה את appearance שזה Shift ו-F6. כלומר, הכנת האפקט מתבצעת מהאפקט 3D, עריכת האפקט, שאנחנו נהיה הרבה על החלון הזה, מתבצע דרך האפירנס. אדובי מאוד מפרידים בין הדברים, איפה עורכים, איפה מעצבים, איפה עושים. האפקט הזה הוא באמת מאוד מרשים בעיצוב גרפי, חלק מפיתוח החשיבה והיצירתיות של הטמעת עיצובים וגרימה של אפקט של וואו, שמישהו שמסתכל בעיצוב שלכם. אז בואו נמשיך. אני נכנס כאן ל-3D בדאבל קליק, אני יכול ואני רואה בעצם לערוך את מה שעשיתי קודם. הבעיה כאן שהטקסט שלי נמצא עם סטרוק, אני לא צריך את הסטרוק הזה, השחור הזה זה פה, יכול לבוא לכאן, או לתת לו כאן איזשהו צבע אחר, או שתבטלו אותו על ידי לחיצה פה על נן בחלון הכלים שלכם כאן למטה, כשזה מסומן כמובן, ואז יש לי אך ורק את הפיל. זה כרגע רק סטרוק, נעשה קוטרול Z, ואם אני ארים את הזה למעלה ואני אעשה לו פה אך ורק של פיל, בלי סטרוק. אז יש לי את הקטע הזה. עכשיו, התמונות האלה אמורות להתלבש לכם ישירות על תיבת הטקסט. התמונות לא מתלבשות בצורה אוטומטית אם לא מכניסים אותם לחלון הסימבולים. יש לכם כאן חלון של סימבולס, וכבר נגמר כל החלונות האלה. סימבולס, גם כן Windows וסימבולס. אז יש לי appearance, symbols ואפקט 3D. אני אמור להכניס את התמונות האלה לתוך הסימבולס כדי לאחר מכן להשליך את זה לבפנים. הבעיה שאם תנסו לזרוק את התמונה עכשיו, לא תיתן לכם. מה שאתם מומלץ מאוד לעשות, לעמוד על התמונה ופשוט לעשות לה כאן embed. זה בעצם שזה יהיה שייך אך ורק לאילוסטרטור. עומדים על התמונה ולוחצים כאן embed. אם לא, תכניסו אותה וזה עושה לכם אין ספור בעיות. זה גם כן ב-Embed, זה גם כן ב-Embed, זה גם כן ב-Embed. את התמונות הכנסתי דרך File ו-Place, אתם יכולים להכניס כל תמונה שאתם רק רוצים. אז בואו נתחיל. תמונה ראשונה, אני זורק, כבר נזרקה קודם. תמונה שנייה, זורק לבפנים, תגידו ישירות לחלון אוקיי. תמונה שלישית, גם כן אוקיי. נראה לי שאני לא הכנסתי את התמונה הזאת, כן, יש לי פה שלוש תמונות, ואני אשים אותן כאן בצד. הסרטון באמת נעשה פה בלי מחשבה תחילה ישירות בקטע של זריקת תמונות לתוך האפקט. עוד פעם, צריך להתחיל להשליך עליו את התמונות, appearance, double click על ה-3D פה, ובעצם הכל נעלם לי, אני אגיד לו כאן preview ואני מתחיל לראות את הדברים. אז איך אני בעצם שואב את התמונות מחלון הסימבול לחלון ה-3D?
אני חוזר ואומר, הסרטון הזה הוא לא מתאים למתחילים, אך ורק אנשים שמבינים עניין באילוסטרטור, אנשים שכבר שיעורים מאוד מתקדמים. אז פתחתי על ידי דאבל קליק את חלון כשהטקסט שלי היה לחוץ, לחצתי על פריוויו, שזה מאוד מאוד חשוב, ופה בעצם אני רוצה לכנס ולהשליך את מה שטענתי קודם. אילוסטרטור מראה לי איפה אני בעצם נמצא. אני רוצה אותו לחלק הזה, שזה 9 מתוך 16. אני בא לסימבולס, ופה בעצם אני יכול לדלות את מה שטענתי קודם. בואו נלך לפה, ואנחנו רואים שהוא השאר נזרק לי. אני יכול לבוא לבפנים, לסובב אותו, ועוד פעם לסובב אותו, או שתגידו לו scale to fit, והוא יתאים לכם אותו. כמובן שאתם יכולים להגדיל עם שיפט את התמונה בפנים, וגם לכוון איפה אתם רוצים שהדברים יהיו לכם, איפה זה יישב לכם, באיזה יחס. בואו נשים את זה כאן. בואו נלך לסורפס הבא, ואני אקליק פה, אני נמצא פה, נדלק כאן איזשהו סימבול אחר, בואו ניקח את זה, וגם כן scale to fit, הוא ישר מתאים את עצמו, אתם יכולים גם להגדיל אותו ככה ידנית, והנה הוא נכנס לנו, אפשר גם טיפה גם קצת פה, נכנס לנו, בואו נלך לסורפס הבא, הוא אומר לי שהוא נמצא בקטגוריה הזאת, בואו נביא תמונה אחרת, אנחנו מביאו גם את הסימבולים שיש להם בתוכנה. אנחנו בעצם יכולים להגדיל אותם, להדליק אותם, לעשות מה שאנחנו רוצים, או לסירוגין, להגיד לזה clear, לחס וחלילה clear to all, clear to all ינקה לכם את הכל, ונכניס לפה תמונה אחרת שהכנסתי קודם, זה הנה פה. וגם scale to fit, אתם רוצים לסובב אותו בכיף, אתם יכולים להגדיל אותו ולסובב ולשים אותו, מה שאתם רוצים. בואו נלך לסורפס הבא, נלך לפה, נמצא פה, יכול להכניס לו גם עוד אישית תמונה, בואו נכניס את זה. scale to fit, וככה אתם עוברים צעד אחר צעד ומכניסים לו סימבול ועוד סימבול ועוד סימבול עד שאתם בעצם מתאימים פה את הכל. בואו נלך קדימה, זה לא משנה לנו כרגע, אני רוצה להגיע לחלק הזה, אני מקווה שאני בחלק הנכון, אני אבוא לפה ואני אתן לו, וגם כן scale to fit, נתתי לו את זה, אולי כדאי שנביא תמונה אחרת כדי לשבור פה את הקונטרסטיות עם שאר הדברים, אולי נכניס את זה. זה נראה לי גם כן סבבה, scale to fit, ואני יכול פשוט קצת להגדיל אותו, כדי שלא יראו. אפילו אני אקח את זה לפה, ואני אתן לו, שיהיה ככה גדול. אתן לו את זה ככה בסיבוב, ואפשר להמשיך הלאה, ועוד אחד ועוד אחד, עד שאני מגיע לחלקים האלה פה, בואו נראה איפה אני נמצא, ניתן לו נגיד את זה, וגם כן scale to fit. בסוף אני אומר לו אוקיי, וזה בעצם, ועוד פעם אוקיי, וזה בעצם מה שרציתי להגיע. למצב של תמונות שמולבשות לי בתוך הטקסט, מצב של עיצוב והלבשה של תמונות, אפשר עוד לשדרג את זה עם מיליון דברים, בואו ניתן כמו שתמיד אני אוהב לתת הצללה לדברים, אפקט, יש לכם פה כל מיני אפקטים, תיכנסו לסטיילייז, ניתן לו כאן דרופ שדו, אתם יכולים לשאיר את החלון להגיד לו אוקיי, אבל רק אני רוצה להראות לכם כבר אם אני פה מה קורה, יש לכם פה כל מיני קטגוריות שאתם יכולים פה להרחיק את ההצללה, ואתם יכולים פה לתת יותר טשטוש, אם אתם רוצים ממש לתת לאפקט כזה, ובסוף לאשר. אז זהו הסרטון שלי, אוטוטו עומד להסתיים. אנחנו בעצם בית ספר לימודים אונליין בהדרכה אישית ופרטית עם מורה שמתחבר אליכם. אתם מוזמנים לבקר אצלנו באתר, יש לכם קישור מתחת לסרטון הזה. ואם אתם רוצים, אתם יכולים לקבל לכם הדרכה אישית, דברו איתנו, סולו לימודי עיצוב גרפי. שלכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, להתראות, ביי ביי.